איפה? חבורה מוכנה, כתבנו שיר קטן וזה, ורוב האנשים לא פה, אבל זה ירוץ בטח באיראן. אבני. זה מרגל, לא? משהו באוויר מסמל את הבאות, פתאום ניטף ברוח, ריח מימיות. טלפון קורא לי מי חסום עכשיו, אסף שוב גואל בי תאשר את הצו, זן מגלגל יפה את התפילים. אבני מגלח שוב את הביצים. גל איתי אומר הפעם אין מצב, סמאג'ה לא ישן כי הוא ישן בקו. תמיד לא נכון, מכניס אותי לדיכאון, או של לימודים או של ילדים. באמצע החיים הכל עוצר, אל הפלוגה אני חוזר. זה אלים שביזות וחום שלא נסבל, אוכל וסיוט תמיד אותו מחדל. יושבים בציליה לכלוך זבובים וחול, אסרף שוב מאיר אותי צריך לסבול. אל הקו עולים ברוח לחימה, וירון מנפיץ לנו עוד משימה. זמן נתקדם חבר אל הקצינים, עופר כבר נמצא בצד של המיסים. עכשיו קצת מתבלבל כולם תוכנים, עושים שמירות וסיורים. אילן בחמל סיים משקל גמל, ואביתר פתאום הפך משנה, משנה. ערב שוב יורד עכשיו על הפלוגה, מסיבת סיום גוררת הקפצה. אז תנקו מחר חזק את השירותים, כי שוקה מסיים היום את המילואים. דברים טובים קורים מזמן נכון, באים חוזרים בני המון, או שסיורים או ששוב שומרים. עכשיו קצת מתבלבל כולם תוכנים, גומרים מחר את המילואים.